וגם זה הערב, שימו לב לציורי הענק האלה, ואז תבינו אולי איך הפך האומן רואי נחום לבן המועדף של הכוכבים ושל חיי הלילה בניו יורק. ליאונרדו ופידידי כבר ניסו ונהנו. זה כמו ילד קטן שיש לו את הכי הרבה כסף בעולם, שנכנס לחנות ממתקים. אנחנו ממשיכים בתוכנית המיוחדת שלנו לישראלים שהצליחו לפצח איכשהו את הקוד כאן בניו יורק. בר רפאלי היא לא יצירת האומנות הישראלית היחידה של ליאונרדו דיקפריו התאהב בה. ליאו מחזיק בבית גם איזה רואי נחום אחד או שניים. אנחנו פגשנו כאן את האומן הישראלי הכי חם בעיר. את רואי נחום אנחנו פוגשים במסעדה של ג'סטין טימברלק במנהטן. רואי עיצב את המקום וגם צייר את כל התמונות שתלויות כאן על הקיר, ובכלל מרגיש פה בבית. ג'סטין יושב פה הרבה? כן, אנחנו יושבים, כל פעם שג'סטין בעיר בעצם אנחנו פה. יש פה אנשים, יש פה בחורות שמגיעות למקום וככה אתה רואה בעיניים שהן ישר מחפשות אם הוא פה, שיש סיבה אחת שהן כאן. לגמרי, הרבה כאלה. כל הזה בדרך כלל מפוצץ, כאילו ביזי בצורה רצינית, כל יום, כל ערב, ו... פשוט מחכים לו שהוא כבר יבוא, אני יודע, וברגע שהוא בא, אז יש התקהלות נורא רצינית ומלא פרצי בחוץ. באמת שג'סטין מגיע לפה, בדרך כלל אנחנו יושבים בחדר, בחדר VIP שיש שם. בוא, אני אראה לך אותה. קח אותי לחדר VIP! האנשים החשובים מאוד הם נשמת אפו של כל בר אופנתי. כשהוא ריק מ-VIP'ים, מתגלה חדר כמעט שגרתי, מלא בפורטרטים של זמרים שג'סטין ביקש מרועי לצייר. אלביס הוא השראה של ג'סטין טימברלייק? אלביס הוא ג'סטין מעריץ גדול של אלביס. באמת? רועי הגיע לניו יורק רק לפני 3 שנים, אחרי לימודי עיצוב בבצלאל, ואז, ממש כמו בסרטים, ליאונרדו דיקפריו ראה את הציור הזה אצל חבר משותף וקנה אותו, ומאז דבר הוביל לדבר, וככה רועי הפך לאחד המעצבים המבוקשים בעיר. למשל המועדון הזה, אוקואן, שרועי עיצב לאחרונה, ובדקה המסוימת הזאת הוא הכי אקסקלוסיבי בעיר. אנחנו עומדים מאחורי ציור שלך, נכון? כן, זה ציור שמן על בד. אני יוצר את ה... יש טקסטורה של מובעים על הקנבס, שאני יוצר את זה אחד אחד עם סכין פלטה, זה בעצם הסיגנישר לוק שלי. הרעיון הוא להוציא את הפיקסלים מחוצה מהקנבס, וליצור משהו מאוד קונטמפרי, ומדבר על, על מה שקורה היום. אני עובד על עבודה חדשה לג'י-זי וביאנסה, אני... הוא האמת שהוא רוצה לקחת את הציור הזה. באותו יום של הפתיחה הוא הציע לי זה, אמרתי לו, הציור הוא לא... כמה הוא הציע לך? סכום יפה. נו, מה הסכום? סיבות ה-100. 100 מה? 100 אלף דולר? זה התאמת. אוקיי. Okay. מה זה הקיר הזה אני רואה? זה נראה כמו בצופן דה וינצ'י, מיליון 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 אותיות. משהו כזה, כן. הרעיון הוא ליצור מילים על גבי מילים על גבי מילים, שזה נהיה כמו קוד גדול, וברגע שאתה מגיע לפה אתה... לא הכל ברור, זה בעצם נותן לך קצת פותח את הראש. הפרויקט הבא שלו, עיצוב המשרד החדש של פי-די-די במנהטן. מה הדרישה? זה כמו ילד קטן שיש לו את הכי הרבה כסף בעולם, שרוצה, נכנס לחנות ממתקים ויכול לקנות הכל. איזה דברים פאף דדי רוצה במשרד שלו? זאת אומרת, מה הדרישות הספציפיות שלו? רוצה מקום סקסי, מקום top of the line, עם הגאדג'טים הכי מטורפים. אם הולך לעשות ג'קוזי ענק, הולך להיות שם פרייבט רום, זה כמו ספרייה שאתה מסובב את הדלת ואתה נכנס לאיזשהו פרייבט רום שהוא כזה כמו קלאב קטן ודברים בסגנון הזה. בגיל 28 הוא משחק היטב לפי חוקי הניים דרופינג של העיר הגדולה, גם הכסף מתחיל לזרום, אבל מה בעצם עם נפש האומן? יש פה לפעמים בדידות, אני לא יודעת, אתה יודע, אתה בכל זאת חי בניו יורק ולא בארץ, בכל זאת מנטליות אחרת. החיים פה הם עליות וירידות, זאת אומרת, אתה פתאום בשיא של העולם ופתאום אתה יום אחר למטה, ואני מלדה מאוד כאילו רגיש, זאת אומרת, מבחינת, אני יוצר כל הזמן ו... יש רגעים של בדידות ויש רגעים שקצת קשה, אבל העבודה דוחפת אותך, יש מטרה כאילו. מה המטרה באמת? החלום הוא להשיך אותם, זה הכל. כן, זהו זה, אנחנו נפרדים עכשיו בצער מניו יורק, שתחזור בלעדינו להיות סתם העיר הכי מסעירה בעולם. נגיד תודה ללירון ויצמן, הבחורה היחידה שעבדה קשה יותר מדוגמנית מסלול בשבוע האופן.